המוח איננו חושב, אלא בעל המוח חושב לפעמים. אבל בעל המוח חושב בעזרת המוח. מה זה בעזרת המוח? כאן אנחנו מגיעים לבעיה פסיכופית. כן? או, טוב, זה נושא הגוג העצום שאני גם מבחינה מקצועית עוסק בו. זה בעיה שאין לה פתרון. בעיה שאנחנו מבינים שאין לה פתרון. זהו כבר. לא שאין לה פתרון במובן זה שלא מצאנו את הפתרון. מבין, בעיות כאלה יש כל יום, כן. בעיות שאין אנחנו יודעים את פתרונם. אבל יש בעיות שאנחנו מבינים שאין להם